טוב, אוהבים שלי, במקום לשלוח אמוג'ים ולהגיד תודה, החלטתי לעשות סרטון ולהגיד לכל אחד ואחד מכם כמה אני אוהב אתכם וכמה כשאני חושב עליכם אני מתמלא בהרגשה שעשינו משהו טוב בחיים. ובאמת לכל אחד ואחד מכם יש איכויות מדהימות, אתם אנשים נהדרים, אני מרשה לעצמי לדבר גם בשם תמי, אוהבים את כולכם. ואולי איזו תובנה קטנה ממרומי הגיל לחיים, זה שבכל שלב בחיים מסתכלים על העבר ועל מה שהייתי בצורה קצת שונה. וכשאני הסתכלתי על החיים שלי, וזה באמת עצה בשבילכם, תמיד כשאני מסתכל אחורה אני אומר, היו לי איכויות שאולי לא הייתי מודע להם, ואם הייתי מודע מההתחלה כמה אני איכותי, אז אולי הייתי עושה דברים אחרת, אולי הייתי יותר מאמין בעצמי, אולי הייתי מרשה לעצמי יותר. למרות שבאמת אני לא יכול להתלונן, החיים שלי היו נהדרים עד היום ובטח יהיו נהדרים גם מהיום ואילך, אבל תמיד התחושה הזאת שאם הייתי יודע, וזה מה שתיקחו איתכם לחיים, שיש לכם איכויות מדהימות וכל אחד רק צריך למצוא את האיכויות שלו ולהאמין בעצמו ולעשות, באמת להעיז לעשות מה שהוא רוצה. וקחו את זה ממני,